אהלן חברים, ברוכים השבים. היום אנחנו נתחיל עם החלק השני והאחרון של השייפ. סיימנו את הסרטון הקודם במצב כזה שהגלשן אחרי הרף שייפ, זאת אומרת שעשינו ווקר, הגענו כמעט לאובי שאנחנו רוצים, הורדנו את האובי במקומות כמו הזנב, חרטום, חתכנו כמובן את האוטליין של הגלשן. מה שבעצם נשאר עוד לעשות על השייפ הזה, זה לתת לו את הקונקייב שלו. אזכיר לכם, התעלות שרצות פה למטה, שבעצם נותנות אחיזה, מהירות, יכולת פנייה קצת יותר טובה. בנוסף, יש לנו כמובן לעשות את הריילים, כמו שאמרתי בסרטון הקודם, זה החלק פה שמתאגל. וכמובן, פינישים, בתי חרבות, כל מה שנכנס ככה לשלב האחרון של השייפ. זהו, יאללה, נצא לדרך. טוב חברים, כמו שאתם רואים, סיימנו את השייפ, לא מעט עבודה נכנסה על הגלשן הזה, אבל תוצאה לגמרי שווה. כמו שאתם רואים, השייפ מוכן לגמרי, הכל לגמרי פיינטיון, הצ'אנלים פה לידיים, בתי חרבות שיבואו פה בהמשך, הכל מלוטש, מוחלק ומוכן לגלס, זה יהיה בסרטון הבא. מי שרוצה ככה לקבל יותר הסברים והבנה על מה עשיתי בכל שלב ומה המטרה שלי, מוזמן להיכנס לכתבה, שהיא בעצם תהיה בבלוג, באתר שלי, ותוכלו ככה להבין מה אני בדיוק עושה בכל שלב. וזהו, נתראה בסרטון הבא, בגלאס, ויאללה.